Okay, Brat. Ask him. חיבוק ונשיקה. Oh, that's too soon. רוצה עיגול? לא רוצה. רינה. רוצה משולש? לא רוצה משולש. לא רוצה. רוצה עננים? עננים? אני אוהב עננים. לא רוצה. רוצה תותים? תותים? אני אוהב תותים. לא רוצה. איזבלה. תפוח אדמה? אני אוהב תפוח אדמה. לא רוצה. Ready? רוצה. חיבוק